מה קורה לאדם שבטרם הגיע לביתו, התקשר אליו הילדון הקטן שלו ואמר לו, אבא בוא דחוף, אמא היום הפתיעה אותך, הכינה את מה שאתה הכי אוהב, היא הכינה לך היום על האש. הוא מגיע לבית כולו מרוגש, מיצי הקיבה שלו כבר מכוונים לכיוון האוכל הנכון אותו הוא אוהב כל כך ואליו כוסף כל כך, והנה כאשר הוא מגיע לבית הוא רואה 3 ממולאים בתוך סיר על גבי הקירה, הדבר האחרון שהוא אוהב והדבר האחרון עליו פינטז כל הדרך לבית. מה קורה אז? הוא התמלא באכזבה אדירה, הוא פונה לבנו ואומר לו, בני היקר, למה ככה אמרת לי? והבן אומר לו, בתום ילדותי כביכול. אבא, ממולאים בתוך סיר זה גם משהו שמניחים על גבי האש. האם יש סיכוי שהממולאים הללו יהיו טעימים לך? האם יש סיכוי שכאשר תאכל בכזו סיטואציה את הממולאים, תרגיש באמת טוב עם עצמך? ברור שלא. היו לך ציפיות גבוהות מדי, ונחתת על הקרקעית. מה קורה במקרה הפוך כאשר בנך מחייג אליך ואומר, אבא, אמא הכינה היום את הדבר שאתה הכי לא אוהב. אמא הכינה היום ממולאים. ואתה מגיע לבית ורואה בדיוק את הסטייקים הדרושים, אלו שהן פסגת שאיפותיך וחלומותיך נמצאים על גבי המנגל. ואתה שואל את בנך, למה כך אמרת? והוא אמר לך, מה אתה רוצה? כל סטייק כאן ממולא בשומן, ואין ממולא יותר ממנו. מה קורה ברגע זה? הטעם של הסטייקים יהיה ערב לכיחך, ותחוש כאילו אתה נמצא בגן עדן. קיבלת עם ציפיות נמוכות כל כך, וקיבלת את הדבר המדהים והיפה כל כך. מה קורה אם היית מגיע לבית, והיית מקבל את האוכל הממוצע השגרתי היומיומי, לאחר ציפיות גבוהות או לאחר ציפיות נמוכות? ברור שככל שהציפיות יהיו גבוהות יותר, ככה האכזבה תהיה גדולה הרבה יותר. זה נכון בבית, זה נכון בחיים, זה נכון במקום העבודה, זה נכון בכל מקום בו אנחנו מבקרים. ככל שהציפיות שלנו גבוהות יותר, ככה האכזבות שלנו גדולות יותר. כאשר אתה רוצה באמת לא להיות מאוכזב, תשתדל ממש לא לצפות לשום דבר. תגיע על דעת לתת, לא על דעת לקבל, ותופתע בכל פעם מחדש מהדברים הקטנים של החיים ומהטעימות המדהימות שיפתיעו אותך אך ורק לטובה. ברוכים תהיו.